טוב, אז אנשים עדיין לא מצליחים להבין איך אני עושה אימון חזה, כתפיים ויד אחורית שלם ב-45 דקות. אז החלטתי לצלם ולתעד לכם בדיוק. 12:44 התחלנו. אז כמעט כל אימון של פלג גוף עליון אני תמיד אוהב להתחיל עם תרגילים משקל גוף. 30 שניות חימום, קצת פלנץ' בעמידת ידיים והתחלנו. תוך 4 דקות אני כבר מתחיל את התרגיל הראשון. מתחילים תרגיל של דחיקת חזה לשתי סטים כבדים. 6 עד 7 חזרות כל אחד. כעבור 7 דקות בלבד אני עובר לתרגיל מקבילים עם משקל. מבצע גם כאן 2 סטים כבדים עם תוספת של 40 קילו. 6-8 חזרות כל אחד. כעבור 9 דקות אני כבר עובר לתרגיל הבא, דחיקת כתפיים במוט בעמידה. 2 סטים כבדים, 6 עד 8 חזרות לכל אחד. כעבור 7 דקות אני כבר עובר לתרגיל הבא, פרפר במכונה. לוקח כאן ספסל בשיפוע חיובי למיקוד בחזה העליון. וכאן מגיע הקאץ'. כל 4 התרגילים הבאים שלי הולכים להיות בסופר סטים. זאת אומרת שכמעט אין זמן מנוחה בין הסטים. מסיים וישר עובר לפשיטת מרפקים במכונה. בכל אחד מן התרגילים האלה אני מבצע 3 סטים, בטווח של 10 חזרות. לקח לי בדיוק 12 דקות לסיים את הסופר סט הזה. הסופר סט הבא הוא הרחקות כתפיים עם פשיטת מרפקים הפוכה. כאן אני מבצע 3 סט להרחקות כתפיים, 2 סטים של הפשיטת מרפקים בעמידה, ואת הסט האחרון של היד אחורית אני מבצע את התרגיל הזה למיקוד בראש הארוך. משקל לא כזה גבוה, העיקר להגיע לקשת בתרגיל הזה. וככה לקח לי לסיים את האימון בפחות מ-45 דקות. להגיע ממוקד, לא לבזבז את הזמן ולדעת בדיוק מה אתם עושים. תגיעו עם תוכנית קבועה שאתם מצליחים תמיד להשתפר ולהתקדם במשקלים. אז תשלחו את זה לחבר שאין לו זמן. תוכיחו לו שאפשר אחרת.